יותם, ואני מחברת תפוז אטרקציות. למעשה, כמו שאתם רואים, אנחנו עומדים כאן על העמדה הזאת, שביום השריפה, בדיוק באותו מצב, האומגה וכל החבלים היו פורסים כאן בבוקר, מוכנים לפעילות. למעשה, הפעילות התחילה באותו יום של השריפה, וכמו שאתם יכולים לראות מאחוריי, את הרכס הגבוה, בעצם משם התחילו הלהבות להגיע. זהו, זה היום של השריפה, כמובן ש... קיפלו פה את החברות, קיפלנו את החבלים ואת הציוד, וזהו, כמו שאתם רואים, המקום חזר לשגרה. למעשה שבועיים אחרי השריפה התחילה ככה פעילות איטית מאוד, ולמעשה היום אפשר להגיד שחזרנו לעבודה רצופה. בפעילות, אנחנו חברת תפוז אטרקציות, מתעסקים בספורט אתגרי, זה אומגות, סנפלינג, המרכז שלנו בכפר גליקסון, שם יש פארק חבלים. עם קיר טיפוס, פעילויות ODT למשפחה, לחברות. למעשה כאן בבית אורן אנחנו נותנים שירות לחוויית הרוכבים שנמצאת פה למעלה. חוויית הרוכבים זה חווה שיש בסוסים ואטרקציות, תומקרים וכל מיני פעילויות אחרות. ואנחנו למעשה עובדים איתם פה בקרמל.